תודה גיא, לא יודע מה איתכם, אבל כעת נעבור בשידור חי, זה דבר כנראה שקורה רק פעם ב100 שנה. אנחנו מיד נצא להפסקת פרסומות, ונשוב עם עוד עדכונים ישירים מחגיגות 100 המרגשים של הקיבוץ, קיבוץ גבעת השלושה. נעלי עבודה, בטיחות וצבא יש בנוגה עינת, זה ידוע. סוליות רפידות, עקבים לשונות שסופגות מיד כל זעזוע. אם רצית לבחור מנעלי מכל סוג יש בנוגה עינת, זה בטוח. אם תרצה מגפון, נעלי טיולות שבולמים כל זעזוע. יש מכל הצבעים, יש מכל המינים, ייכנסו לחנות, זה פתוח. המבחר כאן גדול וגם יש פה הכל, כאן בנוגה עינת זה בטוח. נעלי נוגה עינת, טכנולוגיה שעובדת עבור אלו שעובדים. אורה, כחול לבן רבותיי, כחול לבן. מחלקת ותיקים, 2, 3, הקשב. שמאלה שלי, קילומטר, רפת גבעת השלושה. אצלנו ברפת לא בוכים על חלב שנשפך. מוכנים לרענון? כן! מה זה? בולרו, מפקד. אני אראה לך מה זה בולרו. על הקלנועית, וכולנו נשאיר לכבוד בצלאל את הבולרו. קדימה לדחוף. ברפת יחכה לכם חלב קר, טרי, יותר ברגש, שימזג ישר מהמיכל ויטפטף לכם על השפתיים ותוכלו להרביב עם אבקת שוקו מתוקה. מחלקת ותיקים ונהנים משוחררים. רגע חבר'ה, מה איתי? שכחתם אותי. רפת גבעת השלושה, 270 חולבות, המייצרות מכסה שנתית של מעל 3 מיליון ליטר חלב. גבעת החלב, גבעת השלושה, המחלבה שלי. אני רוצה להשתחרר, אני רוצה ללכת הביתה ולשתות חלב קר. קלאב השלושה, הרבה מעבר לסתם בריכה. קלאב השלושה, קלאב השלושה, קלאב השלושה, קלאב השלושה, נשארים בקיבוץ מרגישים בחופשה. קלאב השלושה, קלאב השלושה, קלאב השלושה, נשארים בקיבוץ מרגישים בחופשה. אל תציצי, זה הולך להיות היום הולדת הכי רומנטי שלך השנה. תגיד, לאן אתה לוקח אותי? אם זה עוד מסעדה עם קונספט טבע, אני מתה! אל תמותי תרם המתנה. זה יותר מקונספט. זאת חוויה נצחית. Are you ready? שוט! וואו! ז'ורנל מהמם פה ירוק! אבל מה זה? איפה האנשים? ספיר טורטל, אשתי, שותפתי, הטיבול של חיי, זה בשבילך. מה זה הדבר הזה? חלקת קבר פרטית בקיבוץ גבעת השלושה? לא סתם, בשורה של הסלבס. יוסי בנאי, פינת יוסי שריד. נו פינתי, בריזה של יוקרה. אין גאון. אם כבר למות, אז בסטייל. דפנטלי. ספיר, בשבילך. רגע, יש לך יתוש.
טוב למות בעד סלבס, זה הסלוגן שלי. תחשבו על זה, זה גאוני. זה הנדלן היחידי ששומר לך ערך לאורך זמן. איזה ראש עסקי יש לו, גאון, נורא צודק. בית העלמין גבעת השלושה, אם כבר למות, אז בסטייל. תגיד, גם לך קנית אחת או שזרקת את עצמך ככה עם ההמונים פושטי ים? את מכירה אותי, ספיר, אני איש פשוט, גבורה בקומות. אבל את כל הבניין. עם הספק, עולה הספק, עם הלובי. אורס, אורס. אני מת עלייך, ספיר, אבל אני צריך קצת ספייס. גדש ירקון, 100 שנה של גידולי שדה עם נשמה.